חבר הכנסת אמיר אוחנה, מהליכוד, שלום לך. שלום לכם וערב טוב. טוב, ראינו אותך יושב קרוב היום לראש הממשלה בנימין נתניהו בסיעת הליכוד. מה שמעת ממנו אחרי שהתקשורת יצאה? פריים הזהב. לחלוטין. אחרי שהתקשורת יצאה, עשינו סלפי והעליתי אותו לעמוד הטוויטר ולפייסבוק שלי. וואלה. טוב, אני אחפש. כתבתי יאללה מתחילים. או משהו בסגנון הזה. יאללה, מתחילים, זה המרוץ הפרטי שלך עכשיו בפריימריז גם? זה גם לפריימריז כמובן, כי אני צריך להיות במקום ריאלי ובמקום כמה שיותר טוב, וגם כמובן הבחירות עצמן. טוב, בוא נדבר על בחירות עצמן. אמרו לנו, יש עתיד בעצם הובילו את הליכוד עכשיו לבחירות האלה, כי הם כן תמכו בחוק הגיוס, לא תמכו בחוק הגיוס, אבל צריך להגיד, ראש הממשלה רוצה את הבחירות האלה במועד הנקוב. אני לא חושב, אני חושב שראש הממשלה רצה את הבחירות דווקא במועדן, מה שנקרא נובמבר 19, עשה מאמצים מאוד כבירים להגיע לשם, אבל אני לא מטיל את כל האחריות רק על לפיד. צריך לזכור, מי שפרש מהקואליציה הזו לפני כחודש היה אביגדור ליברמן, מפלגת ישראל ביתנו. הם אלה שהעמידו את הקואליציה במצב הלא יציב שהיא נמצאת בו כרגע, והביאו אותנו עד הלום. אביגדור ליברמן הפיל ממשלת ימין. אני מאוד מקווה שלדבר הזה תהיה תקנה, והתקנה תהיה בבחירות 2019. תגיד, וסומנו היעדים, סומנו המטרות, אתם יודעים מי נגד מי, האם אתה רואה קרב גדול בין הליכוד ובין הבית היהודי? אני מזהה קרב גדול בימין, אתה רואה אותו? תראה, אני לא יכול להגיד לך מה יהיה קמפיין הבחירות של הליכוד 2019, אני לא בטוח שיש כזה, אבל בהחלט אמרתי לראש הממשלה בישיבת הסיעה, יש פה מגוון של חברים, מנוסים יותר, מנוסים פחות, אבל כל אחד מביא איתו צבע אחר, גוון אחר, אנחנו צריכים להיפגש בהקדם האפשרי, ולראות מהם הנושאים שכואבים לעם, מהם הנושאים שצריכים להפתן למה. אני אמרתי את דעתי, בעיניי, הנושא המשפטי, המאבק הזה בין המערכת המשפטית של בג"ץ, יועצים משפטיים וכולי, לבין הציבור באמצעות נבחריו, זה דבר שמאוד מציק לציבור, ככה אני מתרשם, אבל בהחלט יכול להיות שזה יהיה נושא אחר, אנחנו נצטרך לראות. טוב, חבר הכנסת אמיר אוחנה, אגב, מהליכוד, מצאנו את הסלפי שלך. כן, מצאנו את הסלפי שלך עם מר נתניהו, ואני חייב להגיד לך שמי שנכנס לעמוד הטוויטר של חבר הכנסת אמיר אוחנה, הוא בעיקר, הוא רואה שתי תמונות, אחת של אמיר אוחנה עם מר נתניהו, ואחת של אמיר אוחנה עם מר עטילה שומפלבי. אז השאלה היא אמיר אוחנה, האם זה אומר משהו על המרוץ של עטילה? זה עמוד הבית של הטוויטר שלך. עטילה, נכון, נפגשנו לא מזמן. בוא נראה מי יביא לך יותר מזל. שתי תמונות מקסימות בעיניי. טוב, אמיר אוחנה, חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך. כן. זה ערב טוב, נעבור לנושא רציני. אני סגולה להרבה קולות בליכוד, זה ידוע. זה ברור, עטילה. אתה יודע שאתה מצחיק אותי לפעמים גם בשעות כאלה.